קובי, מה קורה? מה המצב? לכבוד מה אתה פה? אנחנו לצנוע, סליחה חופשית. אנחנו לכבוד זה שאח שלי בא משמעותי. כן, אנחנו עושים פה... אנחנו עושים את החוויה כולם ביחד. יופי. פעם ראשונה? פעם ראשונה. מתרגשים? מאוד, מאוד, מאוד. לא פוחדים? לא, אין לי מה לפחד. אני מפחד. אתה לא מאמין. טוב, הכי חשוב, חיוך, כמו שאתם עושים עכשיו, וליהנות. סגור? סגור. תרכיב. חזק, אין דברים כאלה! פרייר מי שלא עשה, פרייר גדול! תנקי! איזה דבר, איזה דבר! תודה רבה! אחד הדברים החזקים שעשיתי בחיים! אין דבר כזה! אלוף! תודה רבה לארנון! אלוף! תודה לאלכס! ארנון, תודה רבה, ארנון! תודה רבה!